אחד הסיפורים הבאמת עצובים, שמשום מה ככה לאורך שנים ככה נשכחים ולא מדברים עליהם כמעט, הוא הסיפור של לצד אורון והדר, השם יקום דמם, שנמצאים, גופותיהם נמצאים, נמצאות בעזה, גם אבירה מנגיסטו היקר שלנו, חטוף בידי החמאס, וגם הישאם אל-סעד, יקר לא פחות, נמצא גם הוא בידי החיות מחמאס. כבר משנת 2015, כמעט 9.5 שנים. בוא נאמר בוקר טוב לשעבן אל-סעד, אביו של הישאם. שלום, בוקר טוב. שלום. אז קודם כל, ספר לנו קצת על הישאם, על הדרך שבה הוא נפל בידי האויב, ואז נדבר על איך ממשיכים משם. כידוע, אני אבא של הישאם, שעבן אל-סעד, אנחנו גרים בשבט אל-סעד בחורה. והישאם הוא חולה נפשית, סכיזופרניה, והוא נהג לשוטט, והוא היה בעזה פעם אחת, ו... בזמנים שגלעד שליט היה שבוי בעזה, והוא החליט ללכת לעזה בשביל לעזור להביא את גלעד שליט. והם החזירו אותו מיד אחרי זה. ולאחר שהעסקה של גלעד שליט, נשאר לו כנראה בראש לחזור לעזה. והוא בגלל המחלה שלו עבר לעזה, והם החליטו הפעם לתפוס אותו כקלף מיקוח מול המדינה, כי החמאס כנראה... אחרי צוק איתן, או במשך צוק איתן, הם השתנו, לא... שינו את האג'נדה שלהם, והם החליטו לקחת אותו כשבוי. קיבלתם איזשהו אות חיים ממנו, איזשהו איתות? כשהוא נעלם באפריל 2015, אנחנו חיכינו איזה 3 חודשים, חיפשנו אותו כנעדר, ולא ידענו איפה הוא נמצא, עד שקיבלנו הודעה מחמאס, שהם מחזיקים 4 חיילים ישראלים, שהארבעת הידועים, שהם גולדין ושאול ומנגיסטו, וגם הישאם, צירפו את כולם, ו... וטענו שהישאם אחד החיילים מיחידה מובחרת של צה"ל, שבא לעשות פעולה בעזה, ותפסנו אותו. למרות שהוא היה בכלל משוחרר מצה"ל בתקופה שבה הוא חצה את הגבול. אני פשוט לא שמעתי. באותה תקופה הוא כבר היה משוחרר מצה"ל. כן. כן. וגם ב-2022 הם הוציאו עוד סרטון שבו רואים תיעוד שלו כשהוא... אנחנו כל הזמן ביקשנו מכל אלה שמנהלים מסע ומתן שלא ישחררו אסירים בשביל לשחרר את הישאם, ובמיוחד בגלל שהוא מוסלמי, בגלל שהוא לא שייך לקונפליקט הישראלי-פלסטיני, בגלל שהוא... כאילו החמאס היו צריכים לשחרר אותו ללא שום קשר לשחרור אסירים. ופעם ראשונה שחמאס מוציא סרטון, ואפילו הם לא ביקשו עבור הסרטון, כי אנחנו לא רצינו שהמדינה תשלם כלום עבור מידע או משהו. אגב, הם הוציאו סרטון לא טוב. תנסה להסביר לי, להכניס אותי, אם אתה מסוגל, לראש של חמאס. אנחנו יודעים גם השבעה באוקטובר, נרצחו, נחטפו, ערבים ישראלים, מוסלמים, גם משם הוא מוסלמי. מה הוא רוצה מערבי ישראלי מוסלמי שאין לו ולסכסוך הישראלי-פלסטיני דבר וחצי דבר? מה הם רוצים? תסביר לי את הרציונל, לא מצליח להבין. אם אתה מסוגל להבין רציונל כזה בכלל. פחות או יותר, זה מובן. תשמע, זה כמו כנופיות של עבריינים. הם פשוט רוצים להגיע לאינטרס מסוים, גדלות וכוח ושחרון כוח והשתלטות, לשלוט באזור. והם רואים שהם כן מצליחים. הצליחו לגדול מאז שהם הוקמו, והמדינה כנראה, אנחנו חשבנו במשך כל השנים שהבן שלי שבוי, חשבנו שהמדינה יש לה אינטרס. לשמר את חמאס, ככה זה היה נראה. כן. כי היו כל מיני מבצעים וכל מיני מסע ומתן מול חמאס, ונתנו להם את כל התנאים שהם ביקשו. ואני לא רוצה להגיד טוב שקרה, אבל עד שקרה אסון השואה שהייתה, מישהו פה תעשת. כן. אבל זה היה פשוט...
כל הנורות היו דלוקות מאז גלעד שליט, מאז שחרור גלעד שליט, זה היה ככה. זה פשוט, הם תפסו שיטה והם ראו שזה מצליח, אז הם רצו לחטוף עוד ועוד ועוד. ולכן אתה עכשיו מצטרף לאנשי צו 9 שמנסים למנוע את הסיוע ההומניטרי לאויב במעבר כרם שלום? אנחנו מצטרפים לכל פעולה שיכולה לעזור בהבאת החטופים. ויכולה לעזור ב... אנחנו גם רוצים, לוקחים בחשבון שיש בו בעזה תושבים תמימים שאין להם קשר עם חמאס והם גם רוצים לחיות. הסיוע ההומניטרי הוא פשוט לא מגיע גם לתושבי עזה התמימים וגם לא לחטופים וגם לאף אחד. פשוט זה מגיע לסוחרים של חמאס שהם סוחרים בו והם הופכים אותו ל... עושים מזה כסף, פשוט... כאילו סוכר עולה שם מעל 30 שקל, וקמח עולה מעל 300 שקל, כשהם מקבלים אותו ללא כסף. ואז אנחנו רוצים, אנחנו בעד זה שהם יפסיקו את הסיוע ההומניטרי, עד שיהיה מנגנון הוגן, שיודע להביא את זה למקומות הנכונים. תגיד, יש לך, יש לך קשר עם חלק מתושבי רצועת עזה? אנחנו בהתחלה חשבנו וביקשנו ונתנו לנו אישור שאנחנו נדבר עם, כידוע, יש משפחות באזור הנגב שהם, יש להם משפחות, קרובי משפחה בעזה, וגם במדרגה ראשונה, אם זה משפחות גדולות ואם זה אחדים. אז אנחנו ניסינו לתקשר דרכם, כי כידוע, הבדואים הם, כשיש קונפליקטים בין משפחות בדואיות ובין שבטים, פשוט פותרים את זה בצורה משפחתית ובצורה של חוקים בדואים. וניסינו לעשות את זה, פשוט תקשרנו עם כל מיני אנשים, וכל מיני שייכים וכל מיני ידועים באזור בעזה, אבל פשוט מאוד חמאס חסם את העניין הזה. רוצה לשאול אותך לגבי... אתה יודע, הוקמה ממש, הוקם מטה וגם קבוצה מלוכדת של משפחות החטופים. אתה מרגיש שאתה מקבל את החיבוק גם מהמדינה וגם מהציבור וגם מהמשפחות האחרות. מן הסתם אתה נמצא באירוע הזה כבר 9 שנים. אתה מרגיש שהכניסו אותך לחבורה, מה שנקרא? לצערי הרב, נכון, היינו בקשר עם כל מיני מהמדינה וכל מיני... אחראים למיניהם ושרים למיניהם, וישבנו עם ראש הממשלה כמה פעמים. אבל הרגשנו שגם, אני מרשה להגיד שגם המשפחות האחרות, הרגשנו שאנחנו פשוט לא על המסלול שאנחנו כאילו בקדמת המחשבה של להביא את החטופים. אבל המקרה המזעזע הזה הביא אותנו למצב אחר לגמרי, והתחלנו להרגיש שאנחנו באמת מחובקים, אנחנו מחבקים את המשפחות החטופים, וגם הם מחבקים אותנו. יפה. וככה נוצרה משפחה שקוראים לה מטה, וזה באמת כל הכבוד לכל העמלים במטה הזה. ואנחנו מקווים שרק לא ייקחו את זה לכל מיני מקומות לא טובים, וכל פעם שמישהו נכנס לפוליטיקה יודעים להחזיר אותו ולמסלול והכל בסדר. לגבי עסקה, אני מניח שישראל תצטרך לשלם מחיר עבור החזרת החטופים. איזה מחיר לדעתך הוא סביר לשלם עבור החזרת החטופים, ביניהם גם... כמו שאמרתי, אנחנו חיכינו שהמדינה תטפל בעניין הזה של להחזיר את הבנים שלנו, את ארבעת המשפחות, וגם לפתור את הבעיה הביטחונית בכלל, באזור הדרום. כן. ולצערנו, עוד פעם אני אגיד לצערנו, זה תמיד במדינה, צריך לקרות משהו בשביל ש... צריך לקרות משהו מזעזע בשביל שיטפלו בזה. אחרי 7 באוקטובר המדינה החליטה להכניס צהל, והייעוד של הידוע מה, כאילו למוטט את חמאס ולהביא את החטופים. ואנחנו מאמינים ששני הדברים האלה יתבצעו. במסלול אחד, שני הדברים האלה, אנחנו רוצים שהם יתבצעו ממש, ממש ביחד, ולא כמו שכולם אומרים, מה קודם. אנחנו רוצים שצהל יחזיר את החטופים. הבטיחו לך שבכל מקרה של עסקה, הישם יהיה בעסקה הזאת?
זה ברור לכולם שגם משם וגם אברה בכל עסקה של השבת חטופים יהיו ב... אנחנו מאוד מקווים. אנחנו פשוט שמענו. נציגי המדינה הבטיחו לך שבכל עסקה... שמענו מנציגי המדינה שהם הזכירו אותנו בשם ו... יפה. יפה. וכל הזמן אומרים את זה, ואנחנו מקווים שזה באמת ישתחרר. שאבא נאל סעד, אביו של אישי המשבוי בעזה, תודה רבה לך. נקווה שהוא ישוב בקרוב יחד עם כל החטופים. נקווה מאוד מאוד לראות אותו פה. תודה, תודה, אדוני.